טוב, אתמול עסקנו כאן בהרחבה באירועי לג בעומר, שערכה תנועת חב"ד, באותה כתבה שתיארה את המופע של יובל המבולבל כהדתה. הרבה תגובות היום ברשת לרעיונות כאן אתמול, גם עם יובל שם טוב, יובל המבולבל, וגם יושב ראש הפורום החילוני שהיה כאן, ומיד נתייחס לכל זה, אבל קודם, הנה תזכורת. על המבולבל! המופע הזה של יובל המבולבל שהתקיים היום בכפר סבא הצליח להקפיץ, אבל לא רק את הילדים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הוא צדק? הוא לא כפיים, כל הכבוד. רואים שהגיעו עם ילדיהם להופעה של הכוכב הנערץ, גילו שאת בדיחת השקשוקה המפורסמת החליף בדברי הלל לרבי עקיבא. אבל אני לא דתי, אני כן דתי, אני לא חילוני, אני כן דתי. זה לא משנה. ששאלו את רבי עקיבא, מהי כל התורה כולה? והדבר הכי פשוט שכולם מסכימים עליו. ואהבת לרעך כמוך. חיים זיסוביץ, שלום, לילה טוב לך. עדיין מזועזע. עדיין מזועזע. יש תקשורת, לשעבר מגיש תיק תקשורת נזכיר. כן, חיים. ואהבת לרעך כמוך, זה גם יסוד בדת הנוצרית. אתה ידעת את זה? ובכל זאת הם יצאו נגד זה, החברים, הגדירו את זה כהדתה. חיים, אז מה קורה כאן בעצם מול העיניים שלנו? ואנחנו תכף ניתן עוד דוגמה. יש דוגמאות שהשארנו, שעוסקות בעניין הזה, שהשארנו מחוץ לטור שלנו אתמול. אני צפיתי בריאיון שלך אתמול עם יושב ראש הפורום החילוני רם פרומן. הוא תיאר את המעשים שנעשו שם בילדים האומללים והרקים, בדיוק באותם מטבעות לשון שמתארים מעשה פדופילי בילדים. שימוש בסוכריות כדי לפתות אותם להגיע לשם. הוא גם דיבר על ילדים שהובאו לשם באוטובוסים. כן. ידהד לי גם מושג אחר. העניין הוא שזה באמת, יש קבוצה, או מצומצמת מאוד, שמתייחסת לדת היהודית באיזה עיראה, באיזה תאוב, כאילו זה משהו משוקץ, אבל היא מנסה להנחיל את זה גם לאחרים. אין לי שום בעיה עם כך, שיהיו הורים חילוניים שידירו את עצמם ואת ילדיהם מכל סממן יהודי, מכל מה שנודף מנו ריח של פולחן יהודי או של מחשבה יהודית, אין בעיה. הבעיה הייתה בשידור הכתבה הזאת, שתאגיד שידור ציבורי אימץ את התפיסה הזאת. אם שמת לב, מה שאני ואתה למדנו ברשות השידור, לא הייתה שם שום תגובה. כן. זאת אומרת, התגובה הייתה של יובל המבולבל כמי שנתן את ידו למעשה הנפשע הזה ופיתה ילדים אל מאחורי הבמה להכניס להם קצת ואהבת לרעך כמוך. אבל לא היה שום ניסיון ליצור איזשהו איזון. הנרטיב הזה, הסיפור הזה, התפיסה הזאת, הגורסת שכל סממן של יהדות הוא פסול, הוא משוקץ, הוא בגדר לגרור את האנשים. לא, אבל הסבירו לנו בתאגיד השידור אתמול, שהכתבה הזו הביאה קולות של הורים שהתנגדו לדבר הזה, ואחר כך, ואנחנו גם תכף נוכל לראות שוב את התגובה, אחר כך הייתה עוד כתבה שהראתה את אותם מתפללים במירון, שבאו לחגור. ראיתי את התגובה הזאת, כן, שרשות שידוע אותי, יש לפעמים, כמו שאמרה ימי המנוחה, יש לפעמים שהתירוץ יותר גרוע מן המעשה. כן, לא, זה, מה זה התירוץ הזה? כן, אני גנבתי את הארנק של הזקן, אבל אחר כך חזרתי לו לעבור את הכביש. מה הקשר? כל העניין הוא של תפיסה מן הסוג הזה שקנתה לאחיזה שם, והיא הובאה בכלל בלי שום סייגים, בלי שום הרהור, כאילו זאת התפיסה השלטת. אתה גם הצבעת על כך שכל ההורים, המוני ההורים, כן, שהזדעזעו מן המעשה הזה, כל השלושה האלה חברים באותו פורום של הורים חילוניים. טוב, היה עוד אלמנט בסיקור של הסיפור הזה בשבוע שעבר, וזה קטע שלא הכנסנו ולא שידרנו אתמול. זה קטע מהתוכנית ששי מודד בן עמי בשבוע שעבר, שגם היא עסקה בסוגיה הזו של אותם אירועי חב"ד. בואו נראה את הקטע. בואו נראה קטע מלפני כמה שנים מכפר סבא. בואו תראה איך זה נראה, ההילולה הזאת של ל"ג בעומר. ילדים יקרים וגם הורים, לפני שנתחיל את הטקס, אנו רוצים לפתוח בתפילה לשלום עם ישראל כולו. יובל המבולבל! זה העניין. העניין הוא שזה מתחיל בדברי תפילה ומסתיים ביובל המבולבל. נכון, בדיוק. והבעיה הגדולה היא חוסר השקיפות, שאני בעצם לא יודעת לאיזה אירוע אני הולכת. וזה בעיה, כי אני רוצה לבחור בעצמי לאילו אירועים אני חושפת את הילדים שלי. למרות שאני רואה שאפילו הסבא טוביה מכוסה בכיפה. תפילה לשלום עם ישראל, חוסר שקיפות. חוסר שקיפות. לשמוע ולא להאמין. כן, אבל תראה,
עיתונות דרכה לעסוק בחריג, ביוצא דופן, בדרך כלל יוצא דופן שלילי, כי השגרה שלנו, תודה לאל, היא ברוכה, ולפעמים גם יוצא דופן חיובי. כאן גם כן, הייתה התייחסות לאותם אירועים, גם לחגיגה הזאת של ל"ג בעומר, גם אצל עודד בן עמי, וגם בחדשות של התאגיד, כאילו זה משהו, הוא בגדר שערוריה, שיש לחשוף אותה. אני לא יודע אם המנחה אמרה שם שזה מדובר חשיפה בלעדית ראשונה, אבל זאת הייתה התייחסות, כאילו נעשה מעשה של פשע. ומכאן התלונה שלי על כל הטיפול, דרך הטיפול. שזה אגב, אני חושב, עושה במידה מסוימת עוול לעניין סוגיית ההדתה. כי אתה אומר, אפשר לקיים ויכוח מאוד עקרוני בשאלה אם כל האלמנטים של הדתה צריכים להיות בספרי הלימוד, כן או לא. זה ויכוח נפרד לגמרי, אבל ברגע שגוררים את זה, מאוד, אבל ברגע שגוררים את זה למחוזות כאלה של שמע ישראל ואהבת לרעך כמוך, זאת בדיוק הבעיה. אני גם לא אוהב את ההשוואה שעושים, כמובן כל מה שאתה אומר אני מסכים איתו באמת, להכניס את ספרי לימוד בבתי ספר שאינם דתיים, אלמנטים דתיים, בעיקר פולחניים, לא של מחשבה יהודית, זהו מעשה שהוא בעיניי ראוי לגינוי, או ראוי לסלידה, ראוי להוקעה, יש להסתייג ממנו. אבל אני נגד הסימטריה המאולצת הזאת שמנסים לעשות, חלק מהאנשים שהגיבו לי בפייסבוק וכתבו, אבל מה, גם בחבא, תנסה לעשות שם מצעד הגאווה. זה לא אותו דבר. באמת, כאן לאירוע הזה, זה אירוע שבאו אליו אנשים מרצון, למרות התיאור הנורא הזה של הבא באוטובוסים, אנשים רשאים בהחלט לקבל את מנת היהדות שלהם באיזו מינון שירצו. חיים זיסוביץ', תודה רבה שבאת אלינו. תודה, תודה.